יסוד. היו שהקפידו לומר סדרי רבנן תמיד אפילו ברכת הרוסים ונשואים. זה רק עצם ה... אולי ספרדים אולי. אנחנו אשכנזים לא אמרו. אז אם תראה שוב, אז בליל שבת שאומרים, ואפילו סברי, סייסט כי... זה בגלל שאנחנו רגילים להגיד את זה בתוך הסעודה. בגלל הסעודה הזו שצריכים להגיד סברי, זה מה שאומר משנה ברורה. אלא משום שבקעת היין בתוך הסעודה מוכרח לומר סברי, נהגו לומר לשון זה בכל מקום שברכים להוציא אחרים ביין. זה אומר משנה ברורה. אפילו שכרגע כולם עומדים ומקשיבים ואין שום בעיה. כן. ומקור המבט לחיים הוא בגמרא שבס, ברבי עקיבא שעשה משתה לבנו, וכל כוס וכוס אמר... חיים ורבנן. חיים ורבחי אלפון רבנן, אלפון תלמידון. לכן אני יודע שנחום, נחלקו המנהגים, הוא לומר לחיים לפני ברכה, או לאחר שכבר תמום מעט מן היין. מחזיקים הכוס ביין ואת המרבה לחיים, ומשיבים עונים לחיים תלם לשבת. יש לנו להשיב לחיים לברכה. יש נהגים לתת היד ואת המרבה לחיים. טוב, אנחנו לא... אבל זה כן, בשמחה אנחנו כן עושים לחיים. נכון, לחיים עושים, נכון. מתיש, נכון. נכון. דובי, תקופה עיני. אני בקרטון מתים על עיניים. הביאו מהם שניים אחר, אינו מברית מורית ומתפקפים. בגלל שהוא... לא, זה אותו דבר, זה אותו ברכה. לא מברך אבל הטוב מתים. זה בלי שם השם, עם שם השם. השם לא אומר עם שם השם. מה? המשנה הוא אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הטוב האמיתי. אוקיי, זה עם שם השם, אוקיי. אמיתי, לא הבנתי, במה? ואף על כאן שאין לו עוד מן הראשון, ולאו דווקא היו להם בחירש, אלא הוא הדין אם היה להם בתחילה שתי ילות וברכים על השני הטוב מתים. ודווקא שהיו כמובן ביחד כשברך ברך לגפן, ואז אם היו ביחד לא צריך לברך, אלא ברך לגפן, כמו שקורה את הסוף. כן, יש לי ברר. זו סתירה, הוא רק חולק לכאורה. הוא אומר, שיש להם שתי עינות ברכים על השני הטוב מאיתי. הוא אומר לא, אם הוא היה לפניו שני עינות, יברך הגפן על הטוב וזהו. מי השני אז הוא מתאים? מה? אבל אם הוא מביא, רק בקשני אז... רק אם הוא לא היה לשולחן. מה שגלש אז? אז הוא בירך על אחד, על הפחות טוב, הוא בירך רק על השני יותר טוב, טוב מאיתי. משנה ברורה. יין אחר, וצל אמר שמתחילה דרך הרגיים שפותח מזם, ואחר כך הביאו לו עוד יין. אפילו הם מי אחרי, אפילו הכי נפתח ברכה לשמה, ואין הערב הסיבור, וכתב צריך, אין, נספר אחד. שפותח שחלות שם, שכל מים ושוטר עדיין, פותח צדם, עדיין לא בברכה אחת. אבל אם כן לא היית דעתו בשעה ברכה לשתות, אלא מותר הכוס, ונמלך לשתות כוס נוסעים. מסתכל, טוב מאוד, כן. הטוב ומתיב. ומתיב, מברך אותה בשם... מברך אותה שם מלכות ואיז... בשם ומלכות, והוא הדעם, על רבוי היין שמתדמיין לו, ואור כתרון עשרים, ונוסח זה ידוד, דוד. שהאדם צריך למעט את הנוגעי עולם מיין ולא מביא לידי שמחה בכל לא לבוא לידי קדוש וכך סדרו נוסף זה של הטוב מתי שידוע שברכת מתי שברכת מזון תקנו על הרוגי ביתר שניתנו לקבורה על ידי זה לזכור יום המיטה ולא יימשך אחר היין הרבה ביום ודווקא על יין שבתוך המזון, או שהיו מסוגים לשתות ולא אכילה, ואחר כך הגיעו להם יין אחר, ולגמי סעיפי הדם הבא. הכוס של ברכת המזון, אין צריך לראות... איזה יין אחר, אין זה דבר חלב. אף שהוא מן יין אחר. דהה, כבר... אמר אותו, אמיתי, ברכת המזון. בברכת המזון.
בלילי פסח טוב לכתחילה שלא לשתות עוד מין אחר של יין בתוך הסעודה, כדי שלא יצטרך לברך על הטוב ביתי, ויהיה נראה קצת כמו סעיף על הכוסות, אך אם הוא צמא וחושק לשתות ממנו, יכול לברך על הטוב ביתי. אוקיי. בוא נראה את ההערות. נראות שניים. ומי שחושש שחסר לו אחד מן התנאים מפורטים בהמשך הסימן, ונצרכים כדי להתחייב בברכה, ברכה זו, כתוב בתר הקטחיים שיביא בחילת הסעודה את כל העינות שרוצה. את כל העינות שרוצה לשתות, יניחם על השולחן, יברך רבי גפן על היין הטוב, ואז ממילא שוב אינו יכול לברך הטוב מתי על היין הגרוע ממנו. ולא דווקא ריבוי יין, אלא אפילו מי שהייתה לו חבית גדולה, שבין כך לא יוכל לשתות את כולה, ואחר כך יזדמנה לו כוס אחת של יין אחר. כתב הרב שניינברג שגם כן צריך לברך. מוכח שאין ברכה זו באה דווקא על ריבוי היין בכמות, אלא על ריבוי היין באיכות, דהיינו על תוספת מיני יין המשונים וזה וזה. אחים ביאר לקמן שברכת הטוב מתי וברכת המזון אינה מן התורה, אלא שהחכמים תקנוה על הרוגי ביתם שניתנו לקבורה ואמרו הטוב על שלא הסיר חוב, ומתי על שנתנו לקבורה, וקבעוה בברכת המזון לפני שכולה הונאה ושבח על הטובה שהיטיב עמנו, וגם זו מן הטובות, ובטעם הדבר שצמחו בברכה עונה ושניים, כתב שהוא לפני שנחרבה ביתר נגדה קרן ישראל. מה זה נגדה? נגדה מי? נחרד, אוקיי. קרן ישראל ואינה עתידה לחזור עד שיבוא בן דוד. תסתכלו טוב את המשפט הזה. אתם מבינים מה שכתוב פה? מה, לחזור לביתר? מה? יש לנו רשת כלשהי שיש לנו את ביתר היום. זה חל על התושבי ביתר? לא רק התושבי ביתר, על מדינת ישראל. כל מדינה? אינה עתידה לחזור עד... אני גר בביתר. אני תושב. היום יש לנו כבוד לא פחות מבית שני. זה מה שאני טוען, שאנחנו נמצאים, אני לא ציוני, זה לא התחלת את הגאולה, זה הגאולה עצמה. זה אחד הראיות שלי. שתי ראיות יש לי. מה שרב עקיבא רצה לראות את הילדים וילדות בירושלים, בממרה הזאת. זאת אומרת, אפשר ל... קרן ישראל, הכבודה של עם ישראל היום, לא פחות משהו בבית שני. אפשר להגיד בזה, אנחנו קרובים? לא קרובים, אנחנו בתוך התהליך. כן, אין. מגלל החזל הזה אני אומר שאנחנו עמוק עמוק בתוך התהליך של הגאולה. כבר 22 שנה לביתר. 22 שנה. כן, אני אומר שזה... גם נבנתה בעיר שקוראים לה ביתר, אני לא יודע אם זה ביתר. אמרו שזה היה. מה? אמרו שזה לא בדיוק. לא, זה לא בדיוק. לא משנה, אבל המילה ביתר, השם ביתר, זה מספיק שיש. לא חשוב, אבל העובדה הזאת, קרן ישראל, אינה עתידה לחזור עד שיבוא בן דוד, היום קרן ישראל, כבודם של היהודים בארץ ישראל גדול בעולם. מה אני אעשה עם זה? גם רב עקיבא לימד אותי את זה. הוא ציפה לראות ילדים וילדות בחוצות ירושלים, עם זקנים וזקנות. זה היום התממש. חתן וכל סוסות. נכון, פרק למדינו. הכי הרבה חתונות יש בירושלים. עמוס, הרבה. והתורה, הכי הרבה ישיבות. הרבה נבוא על זה. אנחנו נוסעים פה, אחרת נבד, בהר זה. זה כתוב כי מציון תצא תורה דבר השם בירושלים בפרטי ימים. איפה יש יותר תורה מאשר בירושלים? אפילו לא בני ברק. זה פשוט בני ברק יותר קטנה.
אין מקום בבני ברק לכל כך הרבה ישיבות כמו שיש בירושלים. מה עושים עם הקושייה שלי על, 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 על כל אלה שלא רואים את זה? כי מה מסתכלים לאחור? הם לא מאמינים לרב עקיבא. עמוק עמוק בתהליך. זה רב עקיבא ציפה לראות את זה, אנחנו רואים את זה. הוא ציפה לראות את זה מתוך החורבן, אנחנו רואים את זה מתוך העיניים שלנו, בעיני בשר שלנו. אני לא יודע איך אפשר להתכחש לכל המציאות הזאת. וגם לחז"ל הזה. לא, אינה תדע לעזור את שבע בן דוד, קרן ישראל. היום כבודם של עם ישראל גדול מאוד בעולם, בגלל הברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. נכון. דבר תמיד, נכון, יש. הרבה כבוד, כבוד העיר, כשיש על מי אינו יהודים צריכים. אתה נותן כבוד לכל היהודים בעולם. הרבה הערכה, בן אדם ברחוב. לא יודע, איך אפשר להתכחש לזה, זה... זה חז"ל שמטריד אותי מאוד, איך אפשר להתעלם? טוב. חמש. משום כך, מי שהתעורר לא ספק בתוך סודן, אם צריך לברך את המתים, כתב, ווזר, נאר ווזר, וייס, שעדיף לקבל... אני חבר בכל אדם, תשאיר לך את המזון לפטרו. ישתה את היין לאחר הסודן, שכשם שמועילה הברכה הזו לברכת הכוס של ברכת המזון, ודין שמועילה לשתיית היין של מפרע. לשתיית היין של מפרע. מה ששתה בתוך הסודן ומה שישתה עכשיו אחרי הסודן. לכן כתוב, אשר אברהם הוא בקצת השוחר, אלא בכלל אותו מתיר לכלים חדשים. שור כלים חדשים, כי כתוב... ככה אני עושה כל פעם שנולד לי נכד. או נכדה, אני נוטל ידיים, אומר לאשתי, תקשיבי. אשתי לא כל כך אוכלת לחם באמצע שבוע, אז אני אומר לה, תקשיבי, אני נוטל ידיים ואוכל סעודה רגילה, אחרי זה אני אומר, טוב, מיטיב, התכוון לפתור את הבשורה הטובה שנולדה לנו נכד או נכדה. או שיתרסו. יש עניין? כתוב על בשורה טובה, צריך לבוא את הבשורה הטובה. בשבילי זו בשורה טובה, אני אף על פי שכבר כתוב בהלכה שלא מברכים על בת, אני לא מבין למה. אני חושב שהיום אנחנו שמחים גם בבת לא פחות מה שהיא ב... יכולים להגיד מינימום פחות ובגרם אחד פחות, אבל זה לא... לא הרבה פחות. יש לך בנות? שמחת כי... אין ספק. אז אני לא מבין למה לא מברכים. אז אני נוטל ידיים וברך. זה מה שהוא אומר, אני חושב שאני מברך על זה. אתה בן אדם לזכר. אתה מברך תמיד על בת רגליים? לא, זה גם אני מברך, אם זה יוצא, זה לא כך יוצא. כי יש כמה תנאים. צריך להיות יין, ועוד אנשים שאיתי אוכלים, ששותים יחד איתי. אה, אוקיי. הרב שלי דברי המגן אברהם הוא חובה, לא נהגו עולם בברכה זו והטעם, משום שכדי לברך ברכה זו עליבה לכל הדור צריך הרבה תנאים, ואינו מצוי שיהיה כל התנאים קיימים. ואלה התנאים שצריכים. להיות, כדי לברך ברכת הדברים מתאים לכולם, ומשתות הפוסטים. אז יש פה, מביא פה את כל הדברים. אם עשה מצנבים, לא עשה ילדים, וקיצור מביא פה, כמו שהרב אמר, אבל צירוף של כל התנאים, קשה להמוני העם לזכור את כל הפרטי הדינים, לכן לא שכח לברך ברכה זו. עוד הוא מוסיף פה. וגם בצירוף, כי העניין המשובח שלא מברכים אותו אמיתי, צריך להיות משובח מצד עצמו וטבעו, ולא עקב תחבולות שונות של תערובת תבלינים וכימיקלים שונים. מי אומר את זה? מי גילה על הצורה הזו? 17. מי גילה על שוט, שוט, שם בשם תורת חיים סופר. ‫כן, ויש על אברהם, ‫האם לדבריהם, ‫האם משובח לידי הנביאים ‫בצימוקים ששרו בו, ‫הרי כאילו משובח מעצמו, ‫מרחים עליו אוטומטים, ‫ונראה את החומרים שונים ‫הולכים כדי לספוג השמרים, ‫ואינם עושים את רטם טוב, ‫אין בכך כלום. ‫אפשר, וגם בהניחו מעט סוכר, ‫כדי להסיר רציסון, ‫נראה חמצת היין, ‫נא מגיע את לנבא.
חידוש? לא, הוא אומר ככה, זה גם לא, כיוון שבזמנו היין נקנה מהיקבים ממיני מצוי שיעבוד בו חומרים שונים לשמחו, לכן אין ברכים ברכה זו. וכשמישהו עושה את היין הזה בבית, הוא עושה מעצמו כמה סוגי יין. מעניין, הוא חולק, רב שיינברג לא מקבל את הכלל שלי, תקראו את הרמה. רב שיינברג בחידוש של בתרי כתב שאין הכוונה שנפטר ממילא, שהרי בכלל התורמתים של ברכת המזון אינה פותרת ברכת התורמתים על כלים חדשים, לא כמו האור לציון. אפילו אם מתכוון לכך, יש להסתפק עם פותרת, אני סבור לא כך, למה לא? רב שרויר דבליצקי גם אומר את זה לגבי ברכת התורמתים על הגשם. כשירד גשם ויש לו ספק עם מסתר ברכת התורמתים שיכוון בברכת המזון. יש תנאים שם, אם חסר לו, או עכשיו ככה, הנה, חשוב מאוד. מיץ ענבים ויין אומר, זה שני, זה לא מברכים, למה אני לא יודע? בדיוק השאלה הזאת הטרידה אותי, זה שני מיני. מה, כותב, מקדש בשבת המיץ ענבים, הוא רוצה להגיד שמיץ ענבים זה אולי לא שמחה, כי מיץ ענבים זה לא, אין לו אלכוהול, אז זה לא שמחה, זה לא נקרא יין כנראה. הוא רוצה להגיד שלגבי זה אולי זה לא נקרא יין, בוא נראה. נו, אז למה שלא יהיה ללכת אותו אמיתי? לא, זה לא יין, זה לא יין. לא, הוא כותב, כדי ששבת המיץ ענבים נגמר. לאחר מכן טען יין בתוך הסעודה, יין טוב. אבל כי היין הראשון לא נקרא יין. המיץ ענבים לא נקרא יין לפי שיטתו. ואז מה? אז אין התורמתים, התורמתים צריך להיות על ריבוי יין, אין כאן יין. לא קורא לזה יין. כנראה ככה, בוא נראה בתת זין. ארבע עשר, תקראו ארבע עשר. עכשיו הוא אומר שזה לא נקרא יין. יש מחלוקת הרב פישר עם הרב בן ציון והרב אלישיב. 14, תקראו 14. הרב אלישיב. לגבי מיץ ענבים, אין שם. אבל אין שם. שאין ברכים עליו התורמתים, כיוון שאין לו חשוב ואין לו מסמך, וכן דאז. ראשית, אולם, דת הרב קנג'סקי. ניסים קרליץ. לגבי פישר. אגב, פשר, גרלס, פשר, לשפיר מברכים תלמתי על שתיית יין לאחר מיץ ענבים. כי זה נקרא יין, לפי ההלכה זה נקרא יין הזה. לא כתוב שצריך להיות יין משמח, כתוב יין, ריבוי יין. יש פה מקום לשני הזדים בהחלט. קשה לי להכריע כאן מה יותר הגיוני. יכול להיות בפורים, וזה יכול להיות, יש אנשים שעושים יין, יש גיס אחד שלי שעושה יין, ועושה חצי יבש, יבש, אדום, לבן, ושם ממש יש טעימות, כמו שאומרים. מה, אז מה עוד לא יתקיים כדי שנוכל לברך את האמיתי? אף פעם לא עבד לדעתי. ממש מביא בלשם. הטענה שלו, מה שהוא רוצה להגיד, יש כאן שני חידושים, שמיץ ענבים יכול להיות לא, והם רוצים שהיין יהיה מיטל עצמו. אבל אדם שעושה לבד, יין בבית, שאין כימיקלים, ואין להם. לא נכון, יש שם סוכרים. עושה הרבה סוכר, נכון. עדיין, עושים את זה רק בלי סוכר, לא? הסוכר חייב להיות שם, בלי סוכר זה יתקלקל. הסוכר הופך להיות אלכוהול וזה שומר על היין. אז מה הוא מתכוון על היין לשפיר? יין נטו, הוא רוצה להגיד. זה חידוש גדול שצריך להיות יין נטו, אני לא יודע מאיפה לקר את זה. קונדיטון, מה שעל קונדיטון לא מברכים לטוב ומיטיב, לא יודע למה. מה, יין בנאים? קונדיטון, הגמרא מדברת יין קונדיטון, זה יין שהוסיפו לו תבלינים. היה פעם יין כזה, יש עוד היום? קונדיטון זה לקוח מהגמרא השם הזה, זה היה יין מלאכותי, די מלאכותי, היה שם רק 17% את המינימום של היין לפי ההלכה האשכנזית. ענבים היה שם 17%, השאר היה תמציות.
משהו יין טוב? היה טעים, אבל לא יין טוב. היה טעים. טעים ולא טוב. אני זוכר שעשו בטלוויזיה, היה תוכנית על בעיות. לקחו את היין הזה להתקפה. לכן אני חושב שהפסיקו עם זה. היין היה רק לפי האשכנזים, שישית, מיץ טבעי, השאר סירופים. כן, נו, זה היה בבא כזה, זה היה מיוחד כזה, אני זוכר. בגלל שהקונדיטום בגמרא זה יין עם תוספות של תבלינים. משם העתיקו את זה. כן. ימי בין המצרים. אוקיי, הם בצמים, הכתר הקדחיים, שלא ימלאים ושתות לאופן המחייה בפרח הזו, כיוון שהיא כמו ברכת שפיאלי. מה מזכם את כתר? כן, זה שכתר, שכדשם שהי תשובה, שאפשר לברך את הולמיתי, אפילו לשמוע שחר בת השבילה. היינו כשפותי יין, ביחד עם עוד בני אדם, כמו שבין אדם. כי זה לא שחיין. שחיין הוא זה סוג אחר של ברכה השם. אנחנו כאילו לא רוצים לומר שאנחנו חיינו לתוך המצב של אבלות החורבן. פוסקים שיש לי אפוזה, הלכים בכלי המדינה, אין מיש מהם מן הראשון בגיל השני, ואין שתבוא אליי אחר משום הראשון, וברכים אמר את רבותי, אבל אין מהם כבר. אבל גם שאין לו? איזה זה, כנראה, אם יש להם מן הראשון, יהיו השני כדי שהם יהיה לכם משום מן הראשון, וברכים טוב אותי, אין להם כלל מן הראשון. אם כן, לא מפת שינוי בגלל השקל הראשון. הנה, זה אחד מהטעמים שלא מברכים, נגד השולחן ערוך. שאין בזה ריבוי טובה כל כך. כי כבר הם שותים בגלל שנגמר, זה לא נקרא ריבוי טובה. אם זה הזל ואין אותו זין, אותו יין, אבל אם זה יין אחר, גמרו בבוק אחד יבש. הביאו חצי יבש, משהו סופר. אבל זה לא נקרא ריבוי טובה, כי ריבוי טובה נקרא שיש לי עוד את... הטובה. זה רק אם אני מוסיף, כאילו, אבל פה כאילו אין לי ברירה, זה לא ניכר. לא ניכר את ההטבה. ולא דעת בחינוך. חדש. רוצה לומר שהביאו מהם אתה בבית, אלא הוא הדין, אם הוא נראה להם בתחילה שתי ינות. אין עד הבית, דעתו. דעתו ומשלותם. אלא שאין השני לא יוכל כאן על השולחן. לא היה מוכן בפניו על השולחן, בשעת ברכם ובדפים, ותלמי, ודעת הלכם חבודות, דקשהם, בביתו בשעת ברכת עומד ברכת, ודעתו בשדותן כמונח לפניו על השולחן, דמי, ואין צריך לברך ברכתו, וספק ברכות להקל תשע. לפי זה אין מה לברך. תמיד יש לנו בבית את היין. כי תמיד יש בבית עוד יין. אמנם, אם יש לפניו יין טוב וגרוע, וברך על הגרוע תחילה, כתב להלן שצריך לברך ברכת התוכמתי על יין השני. וביאר השנברג שיש בזה שני דינים. אחד, דין ברכת התוכמתי על יין הטוב כלפי היין הגרוע. שניים, דין ברכת התוכמתי על שינוי היין. ואפילו אם שניהם טובים כאחד. טובים כאחד. אבל כן, אם ברך על הגרוע תחילה, הרבה ברך אחר כך הטוב מיטי, הוא מוכר בשפר מוחמד. אפילו מסופק מיטב. אפילו מסופק איתן אחר. אולי בשני עינות שווים, וזה כתב לבוש דעין כל כך הנאה. אבל כן, לא היה מיין לפניו. רק באופן זה, הרי. ולהלכה למעשה לעולם לברך הטוב מיטי גם בספק, אלא כן ירח על יין הטוב תחילה ופלוקת הלבוש והלך לחמתו
קדימה. לפי זה כתב הרב שיינברג. שאין אותו אמיתי, לכן לא מוכרים. מה משכחת לחיוב? ודאי עד כשיהנות, היהנות, הן מחוץ לביתו. ויתה דעתו עליהם. אמנם... זה רק יכול להיות בפורים שמביאים לו משלוחי מנות. כיוון אין כאן הכרעה גמורה, עדיף להביא את היין השני על השולחן, ונראה שאף אם מוציא את היין מביתו עדיין, ומדיף דכבר הייתה לו שמחה בתחילה, אלא כן מוציאו מביתו יום ומים לפני הסודן. יין הנמצא... ראיתם למה לא מברכים? 20 תנאים. יין נמצא בפרר, דעת רב שברי, שהוא נחשב כמו שנמצא לפניו. עכשיו, מה שבאמת אומר, מעניין. לא יהיה לפניו. סעיף קטן היי. או שעבר ברך על הגבוה, תחילת סרט, עובר אותו, תראו להם שנדבור פה על גפן. ברך. ברך נפטר היה נגרום מכל לכל, גם לגבי הטוב אמיתי, בכלל פסקה האחרונה. ממילא, לפי זה יוצא שבאמת היום, אוי לא משנהג לא לברך, יש להם מה לסמוך. כי הבלבול הוא גדול וספק ברכות. לא מברכים, ספק ברכות. מה הוא כתב שם איזה תנאים? מה? למשל, כשעשה מבנה בתור או חברה בשתיית יין, או מיץ ענבים בסודריים, למשל, למשל, ואפילו בלא סודת פרט, או בסודת פרט ושתו אף פחות מרבי. ואחר כך בא לפניהם יין מסוג אחר, ועדיין יש לו היין הראשון לפניהם, אפילו אינו ידוע שהוא משובח מן הקודם. כן, זה נכון. ובתנאי שלא ידע בברור שהוא גרוע מן הראשון, ואפילו לא היה בדעתם, בעת ברכתם על היין הראשון לשתות יין זה, כי לא ידעו שיביאו זאת לפניהם או משום סיבה אחרת, ממילא צריכים לברך שוב עולות בידי הבן אדם שבא לפניהם. וכן להפך שהיה יין בביתם, אפילו על שולחנם, בשעה ששתו מהיין הראשון, המברכים על היין השני הטוב המתים, יש להם על מסמור, ואפילו שותים מעט פחות מרביעית. מי אומר שצריך להיות את רביעית? לא אומרים פה את המבריא פשוט מנחי, שאין מברכים יותר באמתי, וכל מקום כתבו שנכון לחבר להרי הרווחה בלבור, או לחבר בקת יותר באמתי, ובקת הרזון, לפתור למפריע כמו ששתה. פה גם מביא את זה בעשר, תרבולות ואוספות חמרים, כתב בשוק ברכת יצחק בשם תורת חיים, לא לברך אלא על היין שמשובח בצד עצמו. אותו דבר. בוא נראה סיב בית. נו, מברכים הטוב מטיב. סיב בית. מברכים הטוב מטיב על כל שינוי יין מן הסתם. אפילו אינו יודע שהשינוי משובח מהראשון. כל שינוי יודע שהוא גורם ממנו, מה שקראתי עכשיו. אגב, ואין חילוק בין שניים חדשים, על אחד חדש ואחד ישן. ואפילו שתם לתוך 30 יום. יש אומרים, משתה תחילה יין אדום, והביא ליין לבן, אף פי שיותר גרוע, מברך הטוב האמיתי, לפי שהוא בריא לגוף יותר מן האדום. זה לא נכון היום. אבל אומרים כולם שיין אדום יותר בריא ללב, כל יום משתה תחילה. כן, היום זה מקובל הפוך. שאינו, סעיף קטן זין במשנה ברורה, שאינו יודע שהוא גרוע, אבל אם יודע שהוא גרוע אפילו מעט, לא יברך עליו, שהוא אף שהוא מין אחר. עשרים. ממנו כתב הטס דווקא אם הוא מסתפק שם הגרוע רק ממנו, אבל אם הוא מסתפק שם הגרוע מאוד, עד שאינו ראו לשתות אליו מדום רק, לא יברך על הברכת אותו. ואין חילוק, היינו, בעניין, בין עניין ברכת ברוך ברגע, אפילו שצריך לברך אפילו מחדש לישן, בין לעניין ברכת הטוב שצריך לברך אפילו כששני החדשים. הטעם כבין שובים בשני כלים חשיב כשני מינים. בזמנם כל כלי שהיה עושים בו יין, היה לו טעם אחר. היום אותו בקבוק כזה, אותו טעם. חברה אחרת זה טעם אחר, אבל באותו בקבוק, אותו חברה בסוג של אותה בבקבוקים, זה אותו טעם כל הזמן. אבל
או אחד חדש. ודווקא אם החדש כישן, אבל ישן מחדש בסתום, אם לא. אלא אם כן ידוע לו שהחדש הוא טוב כמו הישן. כאילו שאין ישן יותר משובח. כן, ישן יותר אלכוהולי. תוך 30 יום, נפוק אם אל תסביר לי, אם שתה תוך 30 מיין זה, אין חביב עליו כל כך, הוא לא יברך עליו אחרי אותו מתאים, למה שמע? נפוק אם אל תסביר לי, שתה תוך 30 יום, אמר הרבותון, כמה שמע לעניין שלא צריך 30 יום. יותר גרוע לאדום, אותו... כל מות לו, אם שתה לאדם תחילה ואחר כך יגרו לאדום, ברך עליו אחרי אדום, אם ידע שאדום משובח יותר. אבל סתם לא. יש על אדום בריא יותר לגוף, אני חושב, אדום לגבי גרוע ממנו. 12, לגבי מיץ הנביא, שהוא משקיע יותר בריא מיין, כיוון שלא משפר, אין בו כוח. אתה משהו יום יכול לצחוק, כשאלף אותי, כן, קשה להשפטו ליין לבן, כי ייתכן שהיה ידוע להם שיש ליין לבן סבולות שגורת לגוף. ועוד, דמיץ הנביא, אינו נחשב יותר ברור לגוף מיין, משום שאין היין מזיק אלא לאנשים חולים. מה אתה גורם? 12 למעלה. כן, זה רק יש. זה באמת לא נכון שמיץ הנביא יותר בריא. יין אדום יותר בריא, שיהיה בו אלכוהול, דווקא בגלל שיש בו קצת אלכוהול. היום אני לא יודע בכלל אם זה נכון. יש מוסקת, זה מאוד טעים. הוא לבן. הדברים האלה משתנים. יש יבש, נכון, בוודאי. יש המון, החרמון הלבן הוא מצוין ביותר, אבל יש ספק בזה, זה... הוא מאוד למחלים. ההגדרות שלהם היו מותאמים לטבעים שלהם, של... מי מעבוד דבי? יביא לו יין רע ויין טוב כאחד. יברך מיד בורא פרי הגפן על הטוב, פותר את הרע ולא יברך על הרתחילה בורא פרי הגפן כדי יברך הרע בטוב אמיתי. נדמה. כי לעולם יש לברך על העיקר ועל החביב תחילה, אז הוא מפסיד. אתה בוחש יותר אמיתי. אם מסופק איזה טוב איזה רע, מותר לכתחיל לברך בורא פרי הגפן על האחד וברכת הטוב על השני, אף שוב ולפניו לכתחיל השניהם כאחד, זה מדינה, מכל מקום טוב להדר, כי שיש לספק איזה טוב, שמתחילה יסלק אחד מן השולחן, אחר כך יברר בורא פרי הגפן על האחד, אחר כך יברר בורא פרי הגפן על השני, יוצא את כל החששות. איך זה שהשני גרוע? לא, רק כאן מספק. למה יוצא כל החששות? הרי הוא אמר למעלה ספק פחות להקל, כשיש בבית, מה זה עזר שאורי זה מהשולחן? לכן רוצה לברך על כמה יונת עשרים על כל פעמים שולחן בשעת ברכה ראשונה, ואחר כך שאתה יכול גם לברך על כל החברה לטוב. זה סותר את מה שהוא אמר, כתב למעלה. סוף סימא א', הוא... כן, אבל פה... נתו לשתותן כמונח על השולחן דם ואין זר לברך בקראת הטוב וספק ברכות להקל. פה ופה הוא כותב, שמוריד את זה מעל השולחן, הרי זה בבית, זה יותר מבבית, זה תחת לשולחן. סותר את עצמו המשנה בור. הרי יש לו עזר מדינה, בכל מקום טוב להדום להדר כשיש לו ספק איזה טוב. אז אם אתה אומר ספק ברכות להקל, אז פה אומר, טוב לדעת שיש לו ספק איזה טוב. פה אומר, לא אומר, הוא מברך על כל אחד טוב ומתיב. יסירם מעל השולחן.
ואחר כך שותה כמה ינות, מורר על כל אחד ואחד הטוב. הרי זה בבית. הרי קודם אמרנו זה בבית, זה לא עוזר. בסדר, זה הערה 9 מדברת בדיוק, נו. מה? מה מדברת הערה 9? אומר, לא לברך הטוב אמיתי. פה הוא אומר, כן לברך. אז הוא כותב, אמנם, אם יש לפניו יין טוב וגרוע, ואמר, ברך על הגרוע תחילה, כתב, לענן שצריך לברך בקדור מעטיב על העין השני, ובייר אבנם שייבר, שני דינים. זה לא עוזר, זה לא עוזר, כי כאן אומר, רוצה לברך על כמה ינות. פה לא כתוב שכולם... פה לא. ספק איזה טוב. תסתכל, כשיש לו ספק איזה טוב, שמתחילה יסלק אחד מן השולחן, ואחר כך יברר בפרי הגפן על האחד, ואחר כך יברר בפרי המתים. יוצא כל החששות, לא נכון, המשנה ברורה סותר את עצמו. פלא שהוא לא מסביר את זה מספיק, סותר את עצמו. טוב, הרעתי שבסוף הוא כותב, אולי לא יכול למעשה לעולם מברך הטוב אמיתי גם בספק. אלא אם כן בירך על העין הטוב תחילה, מה שקראנו הרגע. סותר את עצמו משנה ברורה. אני זוכר שלא הסתדרתי עם המשנה ברורה הזה אף פעם. יש סתירה מיני ובי. עכשיו, 13 כדאי לראות, 13. ידע איפה זה שעוד 13 כ... זה עוד תנאי. אז זה עוד תנאי אחד, זה נמצא בלקמן. שתו שניהם משתי עינות. עניין שהוא עניין שצריך לשתות כתב בכף החיים, חן ושות ביחד יצרק, שאין בעין הראשון ואין צריך שיש שיעור שתייה טובית. אני יודע, התורה עושים שכל אחד... זאת אומרת, כדי שיהיה ברכה על מה לחול, אין די בטעימת העלמה. מדוע? אפשר להבין את זה. זה לא נקרא שתייה, הם רוצים לטעון שזה לא נקרא שתייה. שתייה נקרא רק שיעור חשוב. מה זה שיעור חשוב? כשזוכים על הברכה האחרונה, זה נקרא שיעור חשוב. או לפחות מלא לגמר, שזה יוצא ידי חובת קידוש. כל של ברכה צריך להיות שתיית מלא לגמר. זה שיעור חשוב, הם למדו ששתייה נקרא שיעור חשוב. זה מה שהם הסיקו מעצמם, אין לזה בקור בגמרא. הם קוראים לזה שתייה, שתייה חשובה. זה מסבר, זה נשמע. טוב, בואו נמשיך. השאלה נגמור היום את הסימן. כן, אפשר לגמור את הסימן היום. אין לברך הטוב באמת, אם כן יש אחר עמו. דאח עם משהו. אדם אחר, לא. הוא הדין עם אשתו, בנם אמו, אבל אם יחידי לא. אמו, שותה מאותו עיני, אבל אם לא שותה, ראו לבדו, או ששותה רק חפה לבדו, אין לברכים את זה ברכת הטוב. זה עוד תנאי. גם בעין דווקא שיהיה לך בראש שותפות באותו עיניים, שתנו את זה ביחד. כששהוא שם על השולחן, זה לא עומד, זה נקרא שותפות. שם על השולחן וכל אחד לוקח לעצמו. לא שמוזג לו. אם הוא מוזג לו לאורח, אז זה לא נקרא שותף. אבל אם הוא שם על השולחן שכל אחד יכול לקח, אז זה כאילו יקנה לו. אבל אם הוא רק אורח באמא שבעל הבית נתן לו רשות לשתות, לא יכול לומר בקטע טוב. אתה לא מגיע לומר. לא רשות לשתות, שבעל הבית נתן לו לשתות, מזג לו. כן. וכתב מגן אברהם, וגם על בעל הבית לא יכול לומר ברכה לזו באופן צד. אם לא, שבעל הבית תמיד הקנקן על השולחן יש לך מי שיצא, רק הוא שותפות ויכול אף אורח לברך אשתו, אמנה. כמה שצריך לפרנסם, אבל כאילו יש להם חלק בו. גם הוא אינן שישתו בחבורה ביחד, ולא זה בחדר זה וזה בחדר זה. הם הסכימו כמה אחרים שאני לא רוקד עם אותו, אלא כששתו שניהם משתיים, זה פשוט. אבל הם שתו שניהם רק מעין הראשון. אני אומר שיש אתה רק אחד, אבל איפה, אני אברך. זה המון תנאים באמת. איפה יכול? בחדר טוב יכול לברך לדיעבד אף אם שתה ונזכר כשהיה בפיו. שמולו הוא מברך אחר. אבל אם נזכר, אחרי שכבר שתה, אין כדאי לברך. אם כשיש עוד יין בקטן, כולנו יכולים לברך, וגם אם יש לך לברך, אנחנו רוצים ונזכר קודם. הם לא עשו דבר. טוב. שישתה בשני כן. וסיבב, יין של שתי חביות. והכל מבין אחד. אם בתוך המים יעמדי בצירתו, שמו בשני כלים. חשיבת בשני מינים, ומברכים עליו אותו מתים.
כל אחד עושה זה בסוף. 40 יום חלקו, אין לו ברכים, אלא בואים בכל במין אחד. זאת אומרת שעד 40 יום יכול להיות שכל אחד יהיה לו טעם אחר. כן, היא התסיסה משנה. שכל אחד היה תוסס מחבית לפני עצמו, בשביל זה זמן עדיין, זמן חדש, הוא יכול להשתנות כל אחד לטעם. מה שאין כן, אחר 40 יום, אחד יהיה משם, ואין משנות טעמים. במין אחד הוא, ואין זה בכלל שינוי. לא. 14, הגדוי מיץ הנביאים, כתב פשוט אור הציון שהיום נוכל לרבה לבין כאן שלא חשוב, לא משמח. אמר, מה זה ראינו קודם? שהפרט כותב, רבה פרט זה גם... מה התנאים שאתה רוצה להקריא אולי קצת במהירות? לא, לא, באמת זה כמו שלמדנו עכשיו. ואם תרשו, זה כמו שלמדנו עכשיו. ואמר שהוא מביא את כל הדברים. זה אמרנו. כשעשה מבני ביתו בשתיית יין, ואפילו בלא סודה פרק זה אמרנו, בין המצרים, אחי שכתבו עם הנה ולכנס, כן? כל, למה עשו הוא מסכן פה סיכון מה שאנחנו ראים עכשיו פה, משתבור על הכל, לא חדש פה איזה חידוש... לא עושה איזה חידוש. רביעית, כל פחות אחד מהם. זהו, זה פשוט, כל מה שלמדנו פה, אותו דבר חוזר, אין... נגיד שיש לו פה איזה חידוש, הוא היה למטה, אבל... אותו דבר, שלום השולחן, טוב. אז עכשיו הרב נשאר איתו פה, עכשיו הוא לוקח פה. אנחנו נוסעים לחוץ לעיר. עכשיו? איזה מקום? בית שמש, ליד בית שמש. מי הוא? הבן של אברוביץ. הבן של אברוביץ? לא מכיר אותו. נכון, הוא גר באמריקה. הוא רב צבאי היה בארצות הברית. זה מה שאני עושה. לא אף פעם לא ראיתי, אני המון שנים פה בגלל. נכון, המון שנים הוא לא בארץ. עכשיו הוא הגיע לארץ.